טוב חברים, אז אנחנו כאן במלון קורינתיה, אנחנו כאן במלון קורינתיה בבודפסט. עכשיו תראו זה יופי, היינו צריכים להיות באיזשהו מלון, בגלל שאנחנו כאילו חברי מועדון, ובגלל שאנחנו פלטינום, אז משדרגים אותנו למלון הרבה יותר טוב, ובואו נראה איזה חדר קיבלנו! אז ככה, יש פה את השירותים מתחת, מהמם, נעשה פה אמבטיות, היי! ותראו מי יש לנו כאן! פולשים לי לחדר! פולשים, אנחנו מוזמנים! איזה מהמם! אנחנו פלטינום, מה את חושבת לעצמי? פלטינות, חמודה! פלטינה אנחנו! דורין, תראי את הכרטיס פלטינום. מה אתם עושים בארץ?